ההרצאה היא בחודש שעבר, בספטמבר, לכן כתוב ספטמבר, אבל... אני קודם אדבר על זה לפני שאנחנו נתחיל את ההצגה, כי אנחנו לא נלאה אתכם כל הלילה כאן. אז אכן אני מפרסומאי, ואני אחד המקימים של אדלר חומסקי, משרד הפרסום. ולמעשה הקמפיין הפוליטי הראשון שעשיתי, עשיתי הרבה קמפיינים, הרבה תדמיות, היה לצ'יץ' ב-73 התחלנו אותו וסיימנו, ובגלל המלחמה הזה כל הקמפיין התארך, וב-74 הוא נבחר לראש העיר. זה היה הקמפיין הראשון. שלמה להט. להט. ומ-81, שזה היה הקמפיין הפוליטי הראשון ששימשתי כמנהל קריאטיב, השתתפתי בכל מערכות הבחירות של הליכוד עד 2006, ואת חלקם ניהלתי. אז זה הרזומה, אבל זה משהו צדדי. לגבי הבחירות, התבקשתי להרצות פה היום על כל מערכות הבחירות מ-49 עד ימינו אנו. אז אם אפשר להגיד על משהו שהוא באמת התקדם ברמות של מחושך לאור, מאור לחושך, זה באמת הקטע של הפרסום. כפי שסילבן אמר פה, שהופעה אחת בטלוויזיה שווה יותר מ1,000 חוגי בית, זה נכון. ובאמת הטלוויזיה כבשה את המסך, וב-77 הקמפיין של הליכוד כוח אחד, שז'ורבין היה הפרסומאי שעשה אותו, יחד עם עזר ויצמן, היה למעשה הקמפיין הראשון בארץ שהיה לו ניצוצות של קמפיינים בינלאומיים. זאת אומרת, הלכו על הקטע של כמה זמן בן אדם יכול להקדיש לראות מודעה או כרזה או סיסמה או מה שלא יהיה. מישהו פה אמר, אתה אמרת את זה, שפשוט לקצר במילים, והראית רק פשקווילים פה כל הזמן, מה שהראית זה פשקווילים. לאנשים אין סבלנות לקרוא את המלל הזה, ולכן הוא הגיע לעניין הזה של כוח אחד שהיה עבד, זה עבד יוצא מהכלל. ומ-77 למעשה זו התקופה שהליכוד התחיל לככב בכל הקמפיינים. ב-81 כבר עזר כבר לא השתתף, הוא כבר לא היה אז נדמה לי חבר ליכוד. זה היה בגין, ומי שעמד אז בראש העסק אני חושב היה בן אליסאו, נכון? יוסי? הוא היה זה. שמיר היה ראש המנדט. יכול להיות. אני לא זוכר את זה, אבל זה מאז. דבר אחד אי אפשר לקחת לעיצוב ולפלקטים. באמת המלל הוא מיותר. אנחנו מדדנו, היום מודדים כל דבר בזמן ובסקרים ועושים קבוצות מיקוד. אני אישית מאמין יותר בקבוצות מיקוד מאשר בסקרים. ישנו פה גם צביקה האוזר שהוא השתתף איתנו בקמפיין של 96, שזה הקמפיין הראשון של ביבי, אז היה לנו יועץ אמריקאי יוצא מהכלל בשם ארתור פינקלשטיין, שהוא הביא לו פה המון שיטות אמריקאיות וחשיבה בינלאומית, והוא קיצר בכל דבר, והוא דגל בדבר אחד של רפטישן, זאת אומרת לחזור על תשדיר יותר, יותר ויותר, כי הוא אמר ש... כמה שלא תראה את התשדיר או את מה שלא יהיה, זה לא מספיק. ואכן עבדנו לפי, הוא ניהל למעשה את הקמפיין, פעלנו על פיו, ולמדנו ממנו המון. והוא אחר כך השתתף בעוד הרבה מערכות בחירות, ובאמת, באמת, אני יכול להגיד שהוא למדנו ממנו את כל השיטות האמריקאיות, אבל הגיעו יותר מאוחר גם לעבודה, קמפיינרים יוצאים מהכלל, והשיטה פה השתכללה,
הפלקט, לפלקט ולהכרזה בן אדם מקדיש בערך 2.5 שניות. למה? כי הוא נוסע באוטו, או שזה בתחנת אוטובוס, והוא עובד, עובר על זה, ואתה צריך eye catcher, משהו שימקד לך את העין, ותדע את הדבר הזה. כי הפלקט והכרזה, היא לא יכולה להעביר מסר שביבי אמין או לא אמין, או ששמיר ככה או ככה. הוא יכול לעשות רימיינדרים, משהו תזכורת לכל העסק. אני מאמין שהדבר הזה יישאר גם אם תשתנה השיטה ונאמר כל העסק יעבור לסלולרי או למה שלא יהיה, כפי שמישהו אמר שאנחנו כל הזמן משתכללים בגלל האלקטרוניקה. ובאמת אנחנו רואים ממערכת למערכת השיטה משתכללת. הקריקטורות זה פסה, זה לא עובד. א', אנשים לא מבינים את זה, הפרינט כמעט גמר, זאת אומרת, כל המילי פה, אני מתאר לעצמי שכולם מורים, אז הם יודעים שהילדים כבר לא קוראים עיתונים. לא קוראים עיתונים, פשוט לא קוראים. הם רואים את הכל באינטרנט, והם היום כבר רואים את זה לא באינטרנט ולא בפייסבוק, אלא רואים את זה כבר בטוויטר. זאת אומרת, זה דברים הכי קצרים, לדעת על מה מדובר, לא יותר מזה. וכמובן שגם הפרסום הפוליטי יתנקז וייכנס לתעלה הזו שנקראת טוויטר, או אני לא יודע מה שיהיה באותו זמן, אבל הוא יהפוך מהר מאוד למשהו אקטואלי ואמיתי. ואני יכול להגיד שבקטע של האינטרנט ישראל היא מאוד מאוד משוכללת ומאוד מאוד מתקדמת, ויוצרת המון דברים חדשים. אפילו הדיסקות, כי שהבאנו פה להצגה הזו, זה המצאה ישראלית. פעם עבדו עם טייפים, ועבדו עם כל מיני ניירות, והיו באים, היום באתי פה עם דיסקות, כי והבאתי דיסק איתי ליתר ביטחון, כדי שהעסק הזה לא ימחק. התמונה היום יש לה משקל הרבה יותר חזק. הליכוד, הלוגו עם הלמד המפורסמת, שאני עצרתי אותו ועשיתי אותו בשנת 81, הפך לאייקון של הליכוד, ואי אפשר לשנות אותו, כי תמיד בודקים, עושים בדיקות לפני זה, אולי נשנה את זה, אולי נעשה ככה, נעשה ככה. והגיעו למסקנה שזה הדבר היחידי, עושים כל מיני שיפורים ושיפוצים כאלה ואחרים, אבל באופן כללי זה הלוגו שנשאר. עכשיו, העסק הפך למדעי מאוד, ומי שאמר פה שהמילה והסיסמה, כדי שהיא תהיה חזקה, אז אם ניקח את הקמפיין של אובמה, או ניקח את הקמפיין של קלינטון, או ככל שניקח את הקמפיינים האחרונים, למשל, רייגן הלך עם סיסמה שלקחו אותה מתעשיית המזון, מיצרנית המבורגרים, והוא הלך על Where's the beef? איפה הבשר? אז זה התאים לאותו פרק זמן שהוא היה בבחירות. הוא עם הדבר הזה ניצח. וכל הקמפיין עמד על העניין הזה, Where's the beef? כל הזמן ידעת Where's the beef, ידעת שזה לא יהיה. קלינטון הלך, it's economy stupid. זאת אומרת, אני ביקרתי גם במטה של קלינטון בתקופת הבחירות, אז בכניסה למטה, לכל מטה שלו היה it's economy stupid בכל מקום, וידעת ישר בלי להגיד את המילה קלינטון, זה היה קלינטון. עכשיו, לאמירה שלך, שאתה קודם אמרת, שביבי הוריד את המילה הליכוד. זה נכון. המיתוג, היום הכל אישי. היום, בתקופתנו, הכל אישי. ששואלים בן אדם, למי הצבעת? לביבי. לא אתם. כי אתם פה הגרעין הקשה של הליכוד. אבל תשאל אנשים ברחוב, מה הצבעת? לפיד. לפיד.
אתה לא אומר יש עתיד, אתה לא אומר אין עתיד, או כל הדברים האלה. למה הצבעת? לאיבט. למי הצבעת? לציפי. ככה זה הולך העסק הזה, הכל אישי. איך נקרא סלולרי? אני. אנחנו היום בג'נריישן איי. אייפון. למחשב קוראים איימק. הכל זה אני. פעם הכל היה אפילו במוצרי צריכה. היום זה ביסלי, זה אני, לי. קין לי, הכל זה אני, לי. פעם היה רוג עלך, פרף עלך, קנייד עלך, הכל לך. הכל עכשיו זה אני. זה לא סתם, זה לא שאתם חושבים שזה ככה. למה? ככה. גם האמריקאים הגיעו לדבר הזה, וגם היהודים בפולניה שהמציאו את הקנייד עלך והפרף עלך, וכל הדברים האלה זה הכל לך. היום זה הכל אני. למעט שתי מפלגות. מרץ, שנשארה מרץ, ושס, שזה נשאר שס. שס אני מאמין שתשתנה, כי המרן נפטר בינינו יותר, אז אני מאמין שזה בסופו של דבר גם יהיה דרי או אלי ישי או מי שלא יהיה, whatever. אני לא יודע גם מה יקרה פה בפוליטיקה, אבל הכל זה אני. ולכן, בסקרים שעושים ובבדיקות ובקבוצות המיקוד, מה שמפריע לציבור זה הליכוד. הליכוד כתנועה, בגלל כל המרכזים האלה שזרקו כיסאות, שחתוקה או חנוקה, אני לא יודע איך קראו לו, ירביץ, מה? קסטון. ירביץ. וכל הלוק הזה של הדברים האלה, זה הפחיד את הציבור. ולכן, בקמפיינים הראשונים של ב-2001, שאריק עוד רץ מטעם הליכוד, אנחנו הלכנו על רק שרון יביא שלום, לא הליכוד, ועשינו מין דבר כזה שבטלוויזיה מתהפך את המילה שרון ויש מאחורי הליכוד. זאת אומרת, לא נתנו יותר מדי. לרוסים למשל, שהם הכי רגישים לעניין הזה של הליכוד, כי חלקם, כפי שאתם יודעים, די גזענים, והם לא אוהבים את הדבר הזה. אז וליברמן ידע את העניין הזה, אז הוא הלך עם האות למד, כן? עם האות למד, רק ליברמן זה למד, כן? היה לו משהו כזה. אני לא זוכר משהו, איזה קונץ. ואז אנחנו הלכנו, רק מחל זה שרון, ברוסית, אני לא יודע איך אומרים את זה, אבל הלכנו במגזר הרוסי, רק מחל זה שרון. לא הזכרנו למגזר הרוסי את המילה ליכוד. עכשיו, כמובן שביבי, שהוא, אתם, כפי שאתם מכירים אותו, אוהב סקרים, והוא בקיא בסקרים, הוא כנראה הגיע לאותם, אני לא דיברתי איתו לעניין הזה, אבל הוא כנראה גם הגיע לאותה מסקנה, והיועצים שעובדים איתו גם הגיעו לזה, ולכן מגמדים את המילה ליכוד. יכול להיות שעכשיו, כשאין ישיבות מרכז, כל העסק הזה ישתנה ויראה אחרת. אבל עד עכשיו, זו הייתה הבעיה המרכזית של הליכוד, שהאיש שעומד בראשה, זה תמיד הציבור מחפש איש חזק, וזה או איווט, או ביבי, או שרון, אנשים מהסוג הזה, חזקים, כי תמיד, כשאנחנו הופכים ובודקים עוד פעם ועוד פעם, עוד פעם, בקבוצות מיקוד את העסק, לא בסקרים, אלא בקבוצות מיקוד, אתה מגיע למסקנה, הם מחפשים בסופו של דבר מישהו בצד שיהיה עם כוח לעשות משהו מדיני ומשהו ביטחוני. עכשיו, כולנו, כולכם פה, אני בטוח שכולנו, אני לא מוכן להישבע על זה, אבל כל אחד רוצה שלום. אין ישראלי שלא רוצה שלום ושקט. אבל כל אחד רואה את השלום אחרת. זה העניין. בבחירות האחרונות שאני לא השתתפתי בהן, המילה שלום לא הופיע אצל אף אחד. לא אצל מרץ, לא אצל העבודה, לא אצל, אולי אצל הערבים, אבל אני לא זוכר, אבל לא הופיע המילה שלום. על מה הם דיברו? על הסדר מדיני. מי שדיבר, יאיר לפיד ושלי יחימוביץ', לא העיזו להזכיר את המילה שלום. מה שאני אומר לכם זה עובדה, זה דבר שאני
ראיתי, בדקתי, ואכן באמת זה היה הדבר שהופיע להם כל הזמן בקבוצות מיקוד, שהציבור לא רוצה שלום. אני תמצאתי את זה פעם למשהו שאמרתי, ואני אומר את זה, אמרתי, כן? שהישראלי הממוצע, מה הוא רוצה? להרוג את הערבים ולהחזיר את השטחים. זה משהו לא נורמלי. זה הישראלי הממוצע. הוא רוצה להיפטר מהשטחים, זה מביא לו חלסטרה, ולא לראות את הערבים. עכשיו, על פסמך מה אני אומר אמירה כזו, כי זו אמירה קצת לא נורמלית. על סמך קבוצות מיקוד. ואיפה אתם עושים קבוצות מיקוד? הקבוצות מיקוד הכי טובות, זאת אומרת, האוכלוסייה המייצגת הכי טובה בארץ זה רחובות. רחובות מייצגת את עם ישראל, אבל בטעות כזו או אחרת של אפס נקודה, לגבי מה העם חושב, יש שם חרדים, יש שם תימנים, יש שם הכל רוסים, יש שם, ההרכב של רחובות הוא עם ישראל. חוץ מערבים. מה? חוץ מערבים. חוץ מערבים. ערבים לא נכנסים לדברים האלה. גם עושים להם קבוצות מיקוד אחרות וסקרים אחרים והכל לא שונה. הכל שונה בדברים האלה. במה השתנה העסק מתקופת הפשקבילים? כן? היום אתה לא יכול לספר סיפור על פלקט, על הדברים עם סעיפים. אף אחד לא יעצור ויקרא את זה. אפילו מודעות אבל, אין להם זמן לקרוא. מה הם מסתכלים? מת, מתי קוברים אותו? באיפה השיבה? זה מה שמעניין אותם. ומקסימום מוסיפים למטה, סוברו יד שנייה למכירה. אין להם מה לכתוב שם. לכן, אני אומר פה בדבר הזה, שהכל מתומצת, הכל קצר, הכל מהיר, ויותר מהיר ממה שאנחנו חושבים. לא רק זה, תקופת הבחירות, למשל, השר שלום, שהוא עמד בראש מטה הסברה בבחירות של 2001, הוא שאל אותי כמה זמן לקיים את הבחירות. אמרתי לו, מהר. למה? אין לנו זמן ואין לנו כסף. ודווקא העבודה, אז ברק עמד בראש העבודה, הוא רצה חצי שנה או משהו כזה, ואני אמרתי חודשיים. וזה נגמר על חודשיים, וזה היה אחד הניצחונות הגדולים של הליכוד. טוב, אני אראה לכם עכשיו את הפלקטים שאני אספתי, שזה כנראה מאותו מקור, כמו שאתה אספת, כן? שזה אותו מקור שלך. אז פה אתם רואים, זה בחירות 49. זה לא תת של שמואל תמיר, שבגין עשה על זה תת מת, אלא זה מפלגה דתית כנראה. אחר כך יוטט, אתם רואים אותיות קרובות. זה מפם, שהייתה קיימת כבר אז. ויצו. קוף, אני בחרתי, השתדלתי למצוא פלקטים שהם יותר מתאימים לתקופתנו אנו, ולא הפשקבילים הארוכים האלה שמריחים מנפתלים. הנה, זה ציונים כללים, כי אתה רואה כמה פעמים את המילה צדיק. עוד פעם קוף. זה חטא. חרות 51. פה אתם רואים מפלגת העבודה, מפאי. נגד, בעד, אתם רואים, יש פה דבר, את ראית את איך אתה קורא לפלקט הזה? נגד זה בעד. מפלגה שלא קיימת יותר כמובן הפרוגרסיבית ולא צדיק. הנה הקריקטורות של בגין שהיו דווקא יפות. זה הפלקט המפורסם שאמרת שהוא זה עם האות חטא, אני זכרתי שראיתי אותו עם של תנועת החרות.
אגידו כן לזקן, שזה סיסמה שמשתמשים בה עד היום. מה? רק הזקן מתחלף. הזקן מתחלף, נכון. עוד פעם, קריקטורות. הנה, פה אתם כבר רואים משהו יותר... לא, תמונה בן גוריון, האות א' להנהגה נאמנה. הם יוכלו לכתוב שם ספונג'ה וככה, וא' וזה, וזה היה אותו דבר. הנה, אתם רואים? תראו. פה האותיות שהן מגונות. זה שלכם? טוב, הם היו, אני רוצה להגיד ששמיר באמת היו, הם אייקון היסטורי מבחינת כל ישראלי, כי הם עיצבו את סמל המדינה, שאני חושב שהוא פנטסטי, והוא יפה, ועכשווי, וטוב שלא עושים בו שינויים. יש כאלה שמנסים. כן, גם את הדגל מנסים, וגם את ההמנון. הנה, זה אחדות העבודה, ההתחלה שלה. אחר כך הם ירדו רק לעוד תף. הנה, אתם רואים שכבר פה, אתם רואים כבר פה, זה כבר מתחיל להתקצר. צדיק, נמאס, כן? שלטון הפה. אבל פה מה שקורה היום זה לא היה עובר הדבר הזה, כי היו מסבירים להם שזה נראה צדיק, נמאס. לא. 59. שזה דברים שהם עכשוויים, כן? בגין לשלטון, איוולת באסון. זה בתקופת הפרשה, אז פה נתנו על הפרשה, אז באותה שפה, הפלקט הזה כנראה עבד. הנה, כאן כבר יש לך את השילוב של חל, של זה חירות ליברלים. מה? עוד לא. גחל, הנה. לא, חל. אין לך גל חל, עוד אין לך גל חל. כן. זה המפלגה של... של... אורי אבנרי. לא, לפני אורי אבנרי. איך קראו לו? השלום? שלום כהן. בן גוריון, רפי. היה להם רשימה של מה שהיה נקרא דרים טים, והם הביאו כולו 10 מנדטים. הנה, דיין. עכשיו אתם יודעים שהדבר הזה... זה נוצרי, זה... I cross my finger, זה צלב, אז... היום לא היו מאשרים לזה, השופט לא היה מאשר את הדבר הזה. לא, כי יש שופט שעומד בראש הוועדה. המועצה למניעת השנה. כן. הנה, זו מודעה של אריק שרון, שלום ציון. פשקבים. פשקבים. הנה, פה יש לכם כוח אחד, המערה 77. זה אני חושב שמבחינה גרפית זה כבר דבר מתקדם, כי זה, יש פה את האייקון של הכיפה, עם הכיפה הסרוגה, לא צריך להגיד את המילה הכיפה, זה דומה מאוד לקמפיין של טמבור, שראיתם אותו lately, שזה של המשרד שלנו. זה זכה להרבה פרסום חיובי, זה בני, איך קוראים לו? שבתאי, מה? אהרון שבתאי. יעקב. לא, יעקב שבתאי. אבל עשו לפיו את כל הצילום הזה, ואת הציור הזה, וזה הפך לאייקון חזק מאוד. לא רק שהוא היה השומר הצעיר. כן? וכולם כשהוא היה בקיבוץ מרחביה עם השומר הצעיר, לכן קמה מהומה, כי ג'נדי לקח את זה בשביל עצמו, בלי לדעת מה הרקע של התמונה. הנה, זה כבר, אתם רואים פה דברים יותר מתקדמים, זה כבר פלקט עכשווי. אני רץ עכשיו, זה כבר זה, זה דומה לסלוגן של הגרפיקאי דוד טרטקובר, שהוא חבר טוב שלי, הוא למד איתי יחד, והוא עשה את הלוגו של שלום עכשיו. והוא אספן ענק של כרזות, אם היית מחפש כרזות, אין בארץ אחד שיש לו ארכיון יותר גדול משלו. לדוד טרטקובר. חתם פרס ישראל.
הנה זה עוד פעם קומוניסטים, וב, יחד, עזר ויצמן, שמיר. זה כבר עוד פלקט שנעשה אצלי. אני לא זוכר אותו, אבל אצלנו. המערך. רק הליכוד יכול. זו סיסמה שאני הבאתי. אורי סלע. לא, אני. כן? כן, אבל לא רק זה, אורי סלע בספר שלו, מילה בסלע, כתב לי לזה שהמציא רק הליכוד יכול, מזה שהמציא רק אדלר יכול. אורי סלע. זה לא אורי סלע. מי שהשתמש בסיסמה דומה לזו, זה אובמה, שהוא כתב yes we can. לא רק זה, במערכת הבחירות האחרונה שלו, הסיסמה שלו הייתה forward, קדימה. אתה לא בטח היורד שלו. אני לא, אני אפילו לא מכיר אותו ולא ראיתי אותו. זה עוד סיסמה שעשה אותה מישהו אצלנו במשרד, מול כל השמאל, ליכוד אחד גדול. אני חושב שזו סיסמה יוצאת מהכלל. שמיר לא אהב אותה. והיא ירדה. זו הסיסמה של רבין, ישראל מחכה לרבין, שאני חושב שהיא סיסמה נהדרת. זה לא, כמובן לא מזה, אבל היא סיסמה נהדרת, והוא ניצח במערכת הבחירות הזו. זה כבר פלקט שאני עשיתי. צביק, אתה זוכר את זה? אכן. כן. נכון, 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 אתה עשית את הסיסמה, נכון, עושים שלום בטוח. מה זה? הרע היה, שלום היום. אבל הוא הלך על העניין, הוא אמר פיס, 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 כל הזמן הוא היה הולך במסדרונות ואומר פיס, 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 פיס. עכשיו אני אספר לכם סיפור על הצילום הזה. הצלם היה גדי דגון, והוא אמר שהעיניים שלו לא טובות. נראה איש לא טוב, אז אמרתי, מה אתה רוצה שאני אעשה? הוא אומר, תעייף אותו. אז ישבתי איתו בפוי, אמרתי שיש תקלה עם המצלמות, משהו, וככה ישבנו, והוא בינתיים סיפר לי כל מיני סיפורים, ואז הוא עוד לא היה כזה עסוק, לא היה לו מאבטחים, לא היה לו את כל הארמדות, המאבטח היחיד שהיה לו זה היה איווט. ובערך ב2:30 בלילה צילמנו את זה שעשינו פה, אז עוד לא היה פוטושופ, כל הדברים האלה, אז פה, את כל זה איפרנו כדי שלא יהיה, יש לו פה צלקת. ששרה מאוד לא אהבה את זה. זה היה הצילום הרשמי שלו. אבל זה הביא ניצחון, והוא מאוד מאוד אמריקאי, והוא מאוד מאוד מאמין בדברים האלה, והארץ הייתה מוצפת בכרזות האלה. ובאמת צביק האוזר הביא את הסיסמה הזו. זה היה סוף הבחירות, את הסיסמה הזו, זה טוב ליהודים, הביאו את מוטי מורל. 99, קהלני. וזו מערכת שלא השתתפתי בה. זה פעם ראשונה שהשתמשו בליכוד בפס האדום, בצבע האדום, סליחה. מה זה? רק המילה בטוח חסר פה. לא, פה יש רק. אני אוהב את המילה רק. עכשיו, לא היה רק ביבי יביא שלום בטוח? מה זה? לא היה דבר כזה. הנקודה האדומה הייתה. הנקודה האדומה היא כחווה בבחירות האלה. פה הלכנו, העם רוצה שרון, זה ב-2003. מצנע, עוד טעות של העבודה עם הנקודה האדומה שלנו שהיא עכשיו לרעתם. 2006, כן, זה קדימה. פה זה מערכת בחירות משוגעת שהתחלנו אותה עם שרון וגמרנו אותה עם אהוד אולמרט. הליכוד, כן, הוא נפל ב-4 בינואר.
הליכוד קיבל אז במערכת הזו 12 מנדטים. אתה זוכר את זה? אני לא מצאתי אף פלקט של יאיר לפיד עם המשפט הזה, איפה הכסף, שזה למעשה היה הדבר שהפיין אותו. בנט, עוד מפלגה חדשה שקמה. זה כבר לא שלנו, כן? אני לא השתתפתי במערכת הזו, ואני גם לא הייתי כבר עם ציפי. טוב, זה אני אומר הסוף. אוקיי, תודה לכם. פעם ראשונה אני מבקש שלום.